הסתכלו סביבכם על הערים המצליחות, כרמיאל, נהריה, מעלות, ראש פינה, רמת הגולן. שאלתם את עצמכם פעם, מה הסיבה לכך שדווקא הן מצליחות? התשובה פשוטה. בכל אחת מהערים הללו, ראש העיר מכהן בתפקידו מעל 10 שנים ברציפות. כרמיאל 24 שנים, נהריה גם כן 24 שנים, מעלות 37 שנים, ראש פינה 10 שנים ורמת הגולן 12 שנים. לכל ראש עיר חדש יש רצון להצליח, אבל הדברים לוקחים זמן. לוקח זמן להכיר את המערכת העירונית, לשפר את המערך הארגוני ולייצב את קופת העירייה. במקביל צריך ראש העיר ליצור קשרי ממשל וקשרי חוץ, לחזק אותם, לשמר אותם, להכיר שרים, תורמים, מנהלים ולעיתים אפילו את הפקידים הממונים על הפרויקטים השונים. וכך זה בכל פרויקט. החל מגן משחקים בשכונה, דרך גיוס כספים לשדרוג, היכל תרבות, השגת אישורים להקמת פקולטה לרפואה, שכנוע משרדי ממשלה להשקיע בעיר העתיקה, יצירת תוכניות מוזיקה לילדי העיר, פיתוח תוכניות לימודים לפרחי רפואה ומשפטים, תכנון שכונות מגורים חדשות, והרשימה עוד ארוכה. הניסיון מצביע כי מרגע כניסתו של ראש עיר לתפקידו בכל עיר בארץ, נדרשות לו לפחות 3 שנים בכדי להכיר את המערכות העירוניות, להעמיק את הקשרים עם בחירי הממשל, לבנות מערכת אמון עם המגזר העסקי והפילנטרופי, ובכדי להכין תוכניות עבודה אסטרטגיות ארוכות טווח שימומשו בקדנציות הבאות. עכשיו תחשבו, מה יקרה אם נעצור את כל התוכניות, ההיכרויות, הקשרים, ההבטחות של משרדי הממשלה, היזמים, התורמים? מה יקרה אם נגיד לכל אלה לאחר שנים של עבודה מוצלחת, של הישגים, של רצון להמשיך הלאה, עכשיו עוצרים? למה? כי מתחלפים. מה יקרה לראש העיר החדש שצריך להתחיל את הכל מההתחלה? מה יקרה לעיר שתהליך הפיתוח שלה נפסק באמצעו? הרי אנחנו אוהבים את צפת. אז בואו נהיה גם אנחנו חכמים ונשמור על רצף המנהיגות והעשייה.